כדי להבין מה זה ליל טבילה, בעצם כל הבית הוא בנוי על היסוד הזה של ליל טבילה. ליל טבילה זה אחרי שתקופה שהאישה הייתה טמאה, אז האישה הולכת וטובלת. יש תשוקה מיוחדת לאישה בלילה הזה של הטבילה שהיא טובלת ונטהרת לבעלה. וזו הסיבה גם שאסור לדחות את זה. אסור לדחות, לא דוחים את זה. בזוהר הקדוש כתוב, אוי ואבוי לאישה שהיא דוחה את הטבילה שלה וכאילו בשביל להעניש את בעלה, בשביל כל מיני דברים. עכשיו, היצר הרע הוא מאוד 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 רוצה להפריע בדבר הזה, כי הגמרא אומרת, הגמרא קוראת לאותו מעשה, לאותו אפקט, שכשמקיימים את היחסים, הגמרא קוראת לזה משים שלום. משים שלום בבית בטל, ככה הגמרא במסכת שבת. עכשיו, לפעמים בן אדם אין לו שלום בית, הוא לא מבין למה. למה אין לי שלום בית? אין לי שלום בית, אין לי שלום בית. אז הגמרא אומרת, משים שלום בבית בטל. הדבר הזה, אתה לא מקיים יחסים כהוגן עם אשתך, זה בטל, אין שלום בבית. עכשיו, לפעמים בן אדם עסוק מדי בלימוד, בתורה, במצוות, בשיעורים. אז אנחנו אומרים לו, חביבי, אתה מחויב לקיים את הדבר הזה גם אם לא בא לך. יש לך התחייבות לאשתך, וגם אם האישה לפעמים מוכלת. לא מתאים, חלילה, אל תבטל שיעור, אל תעשה את זה. לא. הרבה פעמים היא מפחדת מהבעל, הרבה פעמים היא לא ברצון ולב שלם. לכן הדבר הזה הוא כל כך חשוב שמבטלים בשבילו הכל. זה אומר שאם למשל לבן אדם יש לו שיעור אפילו ביום הזה, והוא לא בטוח ב1,000,000% שאשתו מוכלת על זה, אז שלא ילך שיעור. שלא ילך שיעור, תשלח מחליף, תעשה מישהו אחר. אין מה לעשות. זה מצוות עשה מהתורה. הפוסקים כותבים שליל טבילה זה עיקר חיוב של מצוות עונה שבשעה שהאישה משתוקקת לבעלה. והגמרא אומרת, כל אדם שיש לו אישה יראת שמיים ולא פוקדה, הוא חוטא. יש לבן אדם אישה שיראת שמיים, שהיא מתביישת להגיד לו שהיא רוצה אותו, שהיא צריכה אותו. והוא עסוק בלימוד שלו. אז הוא חוטא, עבירה. זה בעצם מלמד כמה צריך להיות רגיש, כמה צריך להיות מחושב עם הדבר הזה. אתה לא יכול לבוא ולעשות מה שאתה רוצה ולשקוע בתורה שלך ונגמר. אין כזה דבר בחיים. אין. תשכח מזה. אז החיוב הוא קודם כל לאישה. ולכן החיוב הזה, שהוא קודם כל לאישה, הוא מחייב את האדם וכל אדם באשר הוא. תלך, תמסור שיעור. מה שכן, אם למשל השיעור אפשר להקדים אותו, ואז עד שהאישה תחזור מהמקווה הוא יהיה בבית, יש מישהו שישמור על הילדים, בסדר. אבל אם לא, אז האישה באה, תחשוב מה הרגע של האישה. היא באה, חוזרת, אומרת, אני כבר חודש וחצי, חודשיים מחכה לבעל. לא תמיד אפילו הבעל יודע את זה, האישה מסתירה את זה ממנו, כי לא נעים לה להרגיש שהיא צריכה את הבעל יותר ממה שהבעל צריך אותה. והיא אפילו לא אומרת את זה. והיא אומרת, חודש וחצי אני מחכה עד שאני התהרתי. שבועיים וחצי, לא משנה כל אחת. ואני מגיע, בית ריק, בלגן, ילדים, זה הורס את השלום בית. והיצר הרע רוצה מאוד את זה, כי אם יהרס חלילה השלום בית לבן אדם, הוא לא יוכל יותר לעשות אפילו אף שיעור. ולא יוכל ללמוד תורה, ויש כאלה גם יוצאים לתרבות רעה בגלל חוסר השלום בית. לכן, כל בן אדם יהיה מחושב. יש כמו שחז"ל אמרו, חלל שבת אחת כדי שתשמור שבתות הרבה. ביטול שיעור בשביל לשמור שיעורים אחרים, על זה נאמר. לכן, הדבר הזה, המעלה הגדולה של ליל טבילה, אם בן אדם היה יודע, יש לצערנו אנשים, בגיל 40, 50, האישה חוזרת מליל טבילה, בעלה יושן, הלך לישון, לא אכפת לו. איזה הרגשה נוראה הזאת? איזה הרגשה? מה זה? אני צריכה לבוא להעיר אותו? הדבר הזה? הוא לא מתגעגע אליי, הוא לא מחכה? אין מה לעשות. לכן, מוריי ורבותיי, כל אחד צריך להיזהר ולשמור את הדבר הגדול והקדוש הזה. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, הרבה פעמים, בן אדם בלי לשים לב, אבל עובר זמן, ובגלל שהוא לא מקיים יחסים עם אשתו, הגוף דורש את שלו, וחלילה בן אדם יכול להיכשל זרע לבטלה. הרשעים נכשלים במזיד, אבל יש כאלה גם צדיקים נכשלים בשוקק, בחלום, באונס וכדומה. אז ולמה זה ככה? כי אשתו לא נטהרת. אז לבוא ולהגיד לדחות עוד יום שיש חשש גדול שיהיה כישלון בלילה, לא בא בחשבון, חס ושלום. לא שווה את הדבר הזה.
דבר נוסף, גם מה יגיד בן אדם? אחרי שאני אחזור מהשיעור, באחת ושתיים בלילה אני אהיה עם אשתי. אז שוב פעם, אתה תחזור מהשיעור באחת בלילה, אשתך עברה את כל הצער, את כל הבלגן, חיכתה כמה שעות, הילדים שיגעו אותה, בסוף שתתבטל. לכן זו מצווה חשובה לא לבטל. להשתדל בכל הכוח לעשות את זה.